just start coming in there. Happy birthday, Apple. יש בחיים שלך? ערב טוב לכולם, זה מישקה, אני אח שלו קיקה. אנחנו פה נמצאים מעל במה זו בשביל להגיד לכם דבר חשוב מאוד. יש אתכם כבלים בבית? כן. הלו, מדוזות, כבלים, יש בבית? הם לא מבינים כלום, תעשה, מה זה, חד גבה, מה קרה לך? הם לא מבינים, תעשה להם... של היטלר. אה, שנאו, שאו, לא. לא פשוט, לא פשוט. אתה יכול לעשות להם תרגום סימולטני. יש אתכם כבלים בבית? יופי, המבוט, יופי. MTV, יש. מכירים שתיים קושים קטנים, בין זונים זונות, קוראים אותם קריס קרוס? שתיים קטנים קושים, הלכו ב-MTV עם השיר ג'אמפ ג'אמפ. זה שיר שלנו. אותו ליקפץ ליקפץ והשתיים הקטנים הגושים קקים הקטנים האלה גנבו לנו את השיר בפירוש ככה. מה אתה? אני עוד בגושים קקים קטנים. גושים, מה אתה מתרגם? שנייה אחת, מה אתה מתרגם מה שאני עושה גם גושים קקים? אתה אמרת, מה אתה מטומטם לגמרי? לא יודע מה היה קורה אם היו שמים את השכל שלך בתוך צד, הצד היה עוזב את הבית. תעשה ככה עם הראש, תעשה. שומעים את האיקי הבודד מתרוצץ לך בתוך הקוף ועל הגבה שלך גם כן. תעשה לא שומעים כלום. תגיד לי רגע, האיקי שלך מפיץ בזוז. אני לבד בתוך מוח, אשר לי. רגע. נפלה לך שערה מהאף. תעבוד לפה לפני שאני נכנס בך עם פינה, תעמוד בשקט. רגע, תעמוד בשקט. נפל לי המייק. אני לא אפיל לך את האף, תעמוד בשקט. ערב טוב לכולם, אנחנו פה בשביל הדבר החשוב, להראות לכם כאן מעל במה זאת את השיר לקפוץ לקפוץ האורגינל. יואו מדר פאקר, כן דופק אימהות. קל. קל כבר, מה אתה? מישקה. קל מאוכזב. יו, שטוץ מיין זו עשרה. קל בגרמניה. קל של זאב רבע. מישקה, תפסיק כבר. אני אומר לך, אני אסתנר אותך עם שן זהב. תעמוד בשקט.
אני אשיר לקפץ, לקפץ, live on stage, yes, yes, yes. כן, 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 כן. הלכתי למכולת וביקשתי עגבניה. אמרה לי, המוכרת כך, פטרוזיליה. יא! חזרתי הביתה, עם כל הסלים. אמרתי, לקיקו, תחתוך כמה בסלים. זהו, ועושה אותך, לקפץ, לקפץ. אהה, אהה, לקפץ, לקפץ. בום, שייק, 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 אייקיו. סלים מוזיקה כבר, נו. צ'נצ'ן מסגד המגרעו לו גם הלכו בצומצום אוף חנה קטן אמרו לו צ'ן ממזר לא אמר להם תחומץ כי בכלל לא פה נפלה לי הגבה לא עושה אותך ליקפץ, ליקפץ שומרו צ'ומרים ליקפץ, ליקפץ עוד פעם אחד מה עוד פעם אחד? מה אתה אנלפבת? עשית פסיכומטרי מה זה קשור עכשיו? שנייה אחד יש הופעה ליקפץ, ליקפץ פסיכומטרי עשית? עשית שאלה 46, סעיף א', זוכר? לא זוכר לא זה. הוכח! בן זון עם זונות הוכח. איך 18 קושים חוצים את הנהר בלי להטיב את הבולבול? זה חתיכת עוגה. פיס אוף קייק, פיס אוף קייק. שמים סרדין על הבולבול וחוצים את הנהר, אפשר להמשיך באופה עכשיו. ליקפץ, ליקפץ. תשובה לא נכונה, תשים אתה סרדין על בולבול שלך אם אתה רוצה, זה לא נכון. לא, לא, אתה תשים סרדין, אני צריך לשים לוויתן על הבולבול שלך. אתה יודע שאני מעונן עם המוביל הארצי, אתה יודע? אתה יודע שאני עושה סקס ככה עם משקפת? משקפת, אתה רק מחזיק אותה הפוך. למה? אתה יודע שאנחנו מופיעים על הביצה שלי? כן. הנה. הלו, חבר, חכי. בבקשה, הנה. קרה. תעזור. מה, אתה בשוק? תעזיק בן זונים, אין לך אחריות, ילד קטן. מה? איזה ילד קטן? ילד קטן, אני בן 20, הוא אומר שאני ילד... לא, אתה לא אחראי, אתה בן כמה? בן 20, נו. הוא בן 30, אני לא להאמין לבחור שחשק רן. אני בן 20. לא, אתה בן 30, בן שקטיים. משקלות, תפסיק בנקודה. מה קרה? מה? מה רוצה? תעזור, ידע שרופא אחד לא שומע עכשיו. אני לקחתי גלולה שמחזירה אותי 10 שנים אחורה. אז אני כאילו בן 30, אבל בעצם אני עכשיו בן 20, מבין? אל תספר לי אותך, יש פה... תבוא אצלי במה? אופה, בדיוק פצלו. תבוא אצלי במכולת, תקבל שתיים קוטג' אחד חלב. אם לקחת כדור אחד שחזרת מ-30 ל-20, קח עוד שתיים, תחזור לקוש של אמא שלך, מה? סליחה, אלו, ואתה אלו. אל תזכה, יש לך אלו. ליקפץ, ליקפץ. משקה שלנו, הוא בחור מסכן. ניסו לעשות לו השתלת מוח. המוח דחה את הגוף. הוא עשה פסיכומטרי? לא, אל תספר. למה? זה לא יפה, יש. ליקפץ, ליקפץ. ואיך היה, אל תספר. כל האוניברסיטה רודפת אחריו. מה? בן זונים קטן. רגע. מה אתה? אמרתי בן זונים זונות. אתה בן זונים, זונות אמא שלך מטומטמת. אמא שלך. אמא שלך מטומטמת. איך אתה אומר אמא שלי מטומטמת וזה גם אמא שלך? אמא שלך מטומטמת. רגע אמא, שנייה. אמא! רגע אמא. אמא! אלוש! מה קרה? מי אמר את הכללה הזאת? הוא אמר. תפסיקו לחלל ברחוב את אמא שלכם, זה לא יפה! בן זונים, זונות קטנים! חלו במים! שניים פצלים רקומים! מה זה היה משפט אחרון? תחזרי אחורה, לא הבנתי כלום. מי בוקר מי לסלם? מי אנש? מי אנש? שניים בצלים... עכשיו הבנתי. עם אמא מטומטמת... שמעתי את זה! אז זכן, אז זכן, ארנועת שתחיים. אז זכן. מקררים, ארנועת. מקררים, אז זכן. זה היה אופנה. אז זכן. איי, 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 איי.
זה האוטובוס הערב. מייצר ערבי גרוזיני. אוטובוס ערב. אתה שומע? עוד, עוד. ברוורס האוטובוס. כבשה. סופר כבשה. מה זה? אל תזכן. אל תזכן. איזה של דוקטור? אל תזכן. מקריר. מכונות כביסה. בתים שלמי. וואלה, יש אוויר בצנצנות. חלקים של סוברו. אולי קנדומים? משומשים קנדומים. שוקרן, יא עם, שוקרן. אתה מוכר גדול, אתה. שוקרן. אתה פריירים, כולם מוכרים לי אתך. וואלה, שוקרן. אני ואח שלי סלים, התחלנו מאפס. עכשיו אנחנו במינוס 2000. מה אתה מוכן לי אביב שצי שלו? מה אתה רוצה, יעטף, אני משתדל, מה אתה רוצה? מה אני עושה? נעשה את המעלומות לי. למה אתה ככה מדבר איתי ככה? למה? תשמע רגע, אני במקום לעבוד איתך מטומטם, הייתי צריך כבר ללכת להיות עורך דין. אני, יש לי דיפלומה של עורך דין. אתה עורך דין, מתי זה ככה? אני אגיד לך, אני הלכתי לתל אביב, אחרי שעשיתי משפטים, הלכתי לתל אביב לדבר עם עורך דין לוי. רק תדבר בשקט בילי ישנה. אני הלכתי לעשות, אני אמרתי, אני רוצה לעבוד אצל אדון לוי, דפקתי בדלת, הוא פותח. יוצא לי אדון לוי, אני אומר לו שלום, אני סלים, רוצה לעבוד אצלך. הוא אומר לי, בבקשה, הייתי בשוק. אדון לוי, הייתי בשוק. בבקשה? אמר לי, בבקשה. נו, והייתי בהלם. נו, נכנסתי בפנים, הוא אומר לי, זה החדר שלך. לא, וואלה. אני לא האמנתי, אמרתי לו, תראה, אבל יא. אתה מדבר? הוא אומר לי, זה החדר שלך, זאת המזכירה שלך. ואתה כולה ערבי קטן מצליח, הוא אומר לך. מה, איך הוא אומר לך? תשמע, זה קטע, אני בשוק. אני רואה. כולי ורודים על הראש שלי, פתאום אני קולט, יעני, הוא אומר לי, תבוא איתי, אתה רואה שם למטה מרסידיאס? זה שלך! לא! אמרתי, לזל, זה לא תחני, אחרי זה אני שומע מסוק באוויר, הוא אומר לי, זה ייקח אותך הביתה לכפר שלך בחרה. אמרתי לו, אתה עובד עליי! הוא אומר לי, אתה התחלת! אתה פה באלצחן, אתה יודע איך אני הגעתי לעבוד איתך באלצחן, אפשר זוכר? אני אזכיר לך, אני הייתי בקיבוץ. אתה זוכר, אני עבדתי בקיבוץ, נו? אני הייתי מזיין מתים. אוי, סליחה, ממיין זיתים. סליחה. רציתי לעזוב בעבודה הזאת, אז אמרו לי, יאללה תתחפף, אני רוצה לעבוד עם אח שלי. רגע, לא סיפרתי לך, יא גנוע. נו? אתה לא שמעת מה קרה לבת של יוסוף. הבת של יוסוף? כן, היא הלכה להופעה של פיף גפן. מהברך התכוון. מהברך, סליחה. כולם עושים מהאף. כן. במערכון זה מהברך, יאללה, נו. אתה שומע? ויאני, לא מכירים אותה. מי מופיעה בכפר שלנו? לא, לא יודע. המפרסמת הזאת, נו. נחל ינאי. לא, אילנה דיין. אילנה דיין. הם מכים אותם, הם מרביצים להם, הם מקיזים את דמם. אילנה דיין, עובדה. לא, וואלה. אם היא הייתה ויברטור, זה היה טוב עם הכל הדברים האלה שלי. וואלה, תעמי לי, אתה יודע, אני קראתי זה בעיתון היום. היום קראתי זה בעיתון של היום. העיתון הזה פה על הבמה. גילי, יש שינה, אל תהיה רוצה. בשקט. תחת העיתון בשקט. וואלה, איפה זה? איזה עמוד זה? עמוד פתיח. וואי, מי זאת הילדה עם המחוות על הרוב? זה הילדה של יוסוף. יא מסכנה, היא דומה לצביקה פיק. צביקה פיק, אתה יודע, הוא זמר לכל משפחה צביקה פיק. למה כל... לא, אל תראה את הכתוב לקהל. אה, אוי. אוי, הוא דומה לצביקה פיק. צביקה פיק, אתה יודע? הוא זמר לכל המשפחה, למה? למה? אני אגיד לך למה. רק משפחה שלו הולכים לו בעוד. אה, וואלה. לא, נראה לי בעצם שהיא דומה פה לגימי. יפית יותר מאשר לצביקה פיק. וואלה, יפה מאוד גימל יפית, אתה יודע? חשבתי על שידוך בשבילך. וואלה, אתה יכול... תאמין לי, אתה יודע שביקשו ממנה להשתתף בתוכנית חרצופים? וואלה. כן, אבל בלי בובה, חרצוף בפני עצמו. עכשיו חרצופים שמעו זה אמרו, לא, וואלה, ברחו מתוכנית, ברחו ככה? לא, בחייה. עכשיו יש לה תוכנית יחיד, גימל חרצופים. וואלה, בחיי אלוהים. אני אומר לך. אתה יודע למה לא באתי לתפילה היום? למה באמת לא באתי לתפילה? היית צריך לשאול אותי, אז אני אומר לך לפני, כי אני קורא מחשבות. אתה יודע למה לא באתי? למה אני? אני לא מבין למה אני אומר כל הזמן על אלוהים שהוא אכבר. מה זאת אומרת? אני כל הזמן אומר, אללה הוא אכבר, למה זה ככה? אני אגיד לך, בלילה הגבינה נעלמת מהשוק, נעלמת? נו. אנחנו אומרים זה מן אללה, אללה הוא אכבר. חלש מאוד. חלש מאוד. תבין, יש איזה כיפה. תראה, סינמה תל אביב. איפה? הנה פה, בוא נלך לראות סרט. איך נראה סרט? אין עלינו ג'ובה, לא עשינו עבודה היום, אתה מעצבן אותי. אבל... מה קרה? יעטף.
צריכה לבוא במוזיקה, אלא אל תדאג. מוזיקה עצוב. מוזיקה עצוב, בסך לא יפה. יעדם, אני חייב ללכת לראות סרט. שכן, אם אני לא אראה סרט, אני אגנב. יעדם, אני אמור. אתה רוצה להירגע? איוה. אני אעשה לך סרט, אתה רוצה לרוצה? איך אתה תעשה לי סרט? בוא נלך לסינמה. ששש, אני אעשה לך סרט פה ברחוב. מה קרה לך? ששש, תהיה רגוע, אני אעשה לך סרט. אתה עכשיו יושב בקולנוע. נא לכבד בקולנוע את הפלאפונים בני זנים זנות. בסדר? אני אזיין אותך מתחת שלך. היא כבסה, אני אדחוף לך בתוך החור של התחת שלך. והוא ידרוס אותך. בהור עצמי. קח פה קולן, אתה עכשיו בסינמה. ששש. פרסומת. לא, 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 שש. אני אעשה לך סרט. דום דום. ברוי! דום דום דום. מה קרה לך? שקאו! ברוי! ברוי! נהנית? זה היה מקס הזועם. עכשיו אתה לא עצוב יותר. לא, אני קצת... יאללה, אל תזה אתה עצוב. עוד עוד סרט אחד. יאללה, בחיית אללה. רוקי, נהנית? אה, מה זה אני? זה לא חוכמה, גם אני יכול, הנה. זה רוקי 2, מה קרה לך? תעשה לי סרט. כישרון, אבל לא עשיתי לב עליך. תעשה לי סרט. טוב, אני אעשה לך, הנה, ארוחת צהריים. טאם, טאם, טאטאם. טאם, טאם, טאטאם. טאם, טאם, טאם. נהנית מסרט זה? מה זה? נשואה למאפייה. נו, אתה תחזיק זה? כן. תעשה, כאילו אני פה לובש ג'קט עכשיו עליי? כן. לא, אני לא רוצה ללכת על ג'קט שם, אני אקח כאילו ג'קט פה, שם אותו על רצפה ככה, פח! זהו, וזה נגמר הסרט ככה. זה היה מת על ג'קט. אני לא רואה כלום. חשוך פה. נהנית? טיטים באפלה. וואלה, קטן, משהו, משהו. כמה עולה ספורט? 40 שקל. לא, יקר, תוריד מחיר. 20 שקל. תוריד מחיר, זה יקר מדי. 15 שקל. 3 שקל. 3 שקל, יאללה, בסדר. נהנית? נו. ספרות זולה. והתאמצת הכל, היה לצלם לעבר. רגע, רגע, לא, היי, היי. מה זה היה? היט. כמדה. התפרצות. וואלה, כן, עדינה, קטן, חסק מאוד, חסק מאוד. אני לא אריץ לך יותר, נשבע לך באלוהים. אין לך את זה. אמן, אין, אמן. קראו מי שמדבר. אלא קטן, תעשה כאילו אתה עושה קאקי. רוקם את החרה. עוד זה. וואלה, יאללה, לא, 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 עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. יאללה. תעשה לי סרט, יאללה. צריך לך? יאללה. יאללה, אחרון, בסדר? יאללה. יאללה, יאל ברזור, לכי הביתה. לכי הבית שלך, תתחיל כבין עם הצערים. לכי הביתה. לגרש השדיים. אללה קטן. אני אמרתי שאתה משהו מיוחד. גברי ציפי נשרפה. גברי ציפי נשרפה. מיסי ציפי בוערת. אתה מקרה עבוד. יאללה, עד עד עוד אחד. עוד אחד. אני אעשה לך. נו. תעשה כאילו אתה נוסע באוטו. סליחה. אתה מגיע לדיזנגוף מספר 99? נו, מה, אתה עושה לדיזנגוף 99? לא, זה נהג מונית. מי זה? וואלה, תעשה כאילו אתה סורק במסרגה. זהו, נגמר הסרט. מאחורי סורגים. תעשה לי סרט עכשיו אתה, יאללה. עוד אחד, עוד אחד. אחרון, יאללה. תחזיק, תחזיק אותי. אני גרוזיני עכשיו. עזוב, תן לה לך, תן, עזוב. לשחרר את שבילי. וואלה, אתה משהו. מה זה סרט זה? פרסומות מפגר. פרסומות! אללה, בוא נעשה פרסומות כמו... יאללה, יאללה! טאם טאם! אראם! טאם טאם! צ'קה צ'ום! צ'קה צ'ום! צ'קה צ'ום! יא בבא צ'קולטה! אהלן, אהלן! אבו צ'קולטה! איווה, איווה! יא בבא צ'קולטה, לאחלה שוקולטה, לאחלה שוקולטה! אחלה, אחלה, אוח! מה, מה! אוח! אני עיה! ואנה תעבה! יא בבא צ'קולטה! וואללה, וואללה! אדמה! למיקי! מיקי צ'קולטה, לא, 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 מה? יא בבא צ'קולטה! אוסקול, אוסקול, יאללה, אוסקול! אה, אתה צ'קולטה, איקטי! אוסקול, יבידי, אוסקול, חלס! هذا شوكولاتة كبير هذا شوكولاتة كبير يا بابا شوكولاتة هذا شوكولاتة أخلا يا بابا شوكولاتة يا بابا هذا شوكولاتة هذا شوكولاتة أكبر يا بابا أنت دول تن على فوكس مالبرو أخلا سيجارية لا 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 إلى لقاء פרסומת מספר 2 הנה. לך הבאי! לך, לאכול... לך, בואי! אוי, יאכול שרמור! חייל חרע! לך, נעלב! הולך מסדיים בבית שלך! נעלב, אוכל! לא שמע עליך, גורלי! לך, בואי! נעלב! הולך בבאי! נעלב!
اكسل اخلى بطاريه. לחקור עם הטלוויזיה תופעות מוזרות, הגענו לבנק אי שם בצפון ורצינו לראות מה קורה כאשר המרוקאיות מתחזות לצרפתיות בבנק. J'ai très bien chanté, je disais, j'en ai fait, je vais le chat à chanter. Pardon, elle a mangé, c'est correct. Un chant pas, je te paie, j'en ai dit. Pardon, elle a mangé, c'est très bon, l'enchant. Non, j'ai dit, j'en ai dit, j'en ai dit. T'es raqué, les gars! והתופעה הראשונה, התופעה השנייה שיצאנו לבדוק זה מה ילדים קטנים רוצים להיות כאשר הם יהיו גדולים. ילד, ילד, מה אתה רוצה שתהיה גדול? רונן חרסדי. בסדר, שאלת, יאללה, נו. תודה רבה, ילד. ילדה, מה את רוצה להיות שתהיה גדולה? אני מתאמנת. אל תתביישי חמודה, מה את רוצה להיות שתהיה גדולה? אופה, חיה. תודה, ילדה. שאלנו ילד גרוזיני, ילד? מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? עגול. יש לי שיעור, אני צריך ללכת. שלום, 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 כיתה מלוכלכת. שלום לכל התלמידים, לי קוראים ספרירית. אני אהיה המורה שלכם לחינוך מיני. אני נשלחתי לכאן הישר ממשרד החינוך היות ששמעתי שיש כאן בעיות בתפקוד מיני, לכן אני כאן. תלמידים, לצורך העניין הבאתי לכאן את פנחס. שלום. הוא ישמש לנו את כלי העזר. שלום. אנחנו נקרא לזה של הגבר שמוליק, ואילו לזאת של האישה נקרא חדווה. תלמידים, שימו לב מה קורה לשמוליק כאשר חדווה יבשה. מצחיק אותך? אני לא נשאר! כמה שזה כואב? אין פה וקום, הלו! הוא לא שומע כלום בגלל החצוצרות, אני לא חושב שזה מצחיק. הלו! שימו לב איך נראה השמוליק של הארס. איפה החור? שעה אני מחפך את החור הבלסקונה. איפה החור? זה ארס מוזיקלי, איפה החור? טום טום, איפה החור? זוזי ביצה! אני מתגמד עלייך, זוזי! הופה, הנה! עכשיו אני רואה! שקט, תירגעי! פיק הסמל! שימו לב, לשמוליק של החנון, איזה חור! ואילו השמוליק של האסקימוסי נראה כך. שימו לב, תלמידים, השמוליק של זאב רבע. זה חור! ואילו השמוליק של האנגלי נראה כך. נוק נוק הלו. Oh, are you the pussy? What's up there? What did you say? Yes, yes, I was in a rush, you know. הוא היה ברוש. Yes, thank you. Yes, I'm coming in. Thank you. כן. נמצאים איתנו גם הקבצה ג' הם לא כל כך מבינים. הוא היה בראש כאילו, תצחקו, תצחקו. שימו לב תלמידים, השמוליק של הגרוזיני. מרובה לא נכנס. ועכשיו, בנות יקרות, אנחנו לא קיפחנו אתכן, אנחנו עוברים הישר הישר אל סדרת החדוות. שימו לב איך נראית חדווה על אופנוע. בהילוך איתי זה נראה כך. ואז בדרך ישנה רמפה. החדווה של האנגליה בזמן האורגזמה. זהו. החדווה של אסתר ראש החמורות בריצת מאה מסוכן. אמרו לה, אני לא אשכן אל עצמו שלי ושאשר לבינך. החדווה של המרוקאי. ואילו החדווה של הגרוזינית נראית כך. תבוא זין חתן, תבוא עם אשותך ביתי, תבוא בן זונים, תבוא. אל תבוא אותי! סליחה, אני לא מתעסק איתך. כן, כן, כן. תודה רבה לכם תלמידים חביבים, הייתם פשוט כיתה למופת, כל הכבוד.
סבבה מים. סבבה ממץ. סבבה מים. סבבה ממץ. סבבה מים. סבבה ממץ. וואלה, כבחר אחותי עשה פה בלגן, חכה שנייה, אני אסדר את זה פה. סבבה ממץ. סבבה מים. כסכתק. אתה שומע, אחי? לא, לא, התנקז, אל תדאג. אתמול היינו אצל סימיקו. אל תשאל איזה בלגן היה, בן אדם יש לו חומר. הוא שיגע אותנו. עכשיו אנחנו יושבים מסטולים. פתאום דפיקות בדלת. אחיך מסתכל מאחור של העין, מסתכל רואה משטרה. הסתובבתי לכולם, אמרתי להם, חבר'ה, משטרה. כולם התחילו לרוץ, בלגני, וזה. רק אני נעמדתי כך, אמרתי לשוטרים, מה הנה לי, מה המצא? אמרו לי, זוז. זזתי. חיפשו, מה אני עשיתי? לפני שהם נכנסו, שכחתי לספר לך, רגע. חיבאתי את כל החומר שהיה, חיבאתי אותו בשעון קוקייה. באו השוטרים, חיפשו, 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 ואני עומד ככה, קול, קול. חיפשו, לא מצאו כלום. איך שהם עומדים לצאת, פתאום הקוקייה בת זונה יוצאת לי מהשעון. קום, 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 קום. מה זעם? בלק באמא שלי, אם לא היה לה נוצות, אני אומר לך, הייתי נכנס... מישל! אני רוצה את הטלפון! שמעתי, רגע, אני מדבר. עכשיו תורי! מה מצא? אתה כבר משתמש בו! סבבה. יותר מדי! סבבה, מה מצא? איי, אמא, הוא לא רוצה להביא לי! מישל, תביא לי את הטלפון! כן. הוא רוצה, דביא, זה תורי עכשיו! סבבה, מה מצא? אני רוצה לדבר. תביא את הטלפון, מה אתה מסתכל עליי? נקית, נקית. הוא רוצה. למה, אני פיליפי, פיליפי, כי אני שלך? נקי כבר. מה מצא? כל הזמן אתה מעפית אותי בפרך! סבבה, מה מצא? ומתעלל בי! סבבה, מה? אני רוצה את הטלפון. סבבה, מה מצא? רוצה את הטלפון. סבבה, מה? רוצה את הטלפון. סבבה, מה? רוצה את הטלפון, אמא! רוצה את הטלפון. אולי תסתני את הפה שלך רב. לא רוצה. מה? אתה כבר שאתה לדבר. את יודעת מה היה קורה אם היו שמים את השכל שלך בתוך צו? בתוך ברווז? הצו זה בא לי מאיזה אחד, חבר שלי גרוזיני, אמר לי פעם. ודעה מה היה, את יודעת מה היה. שנייה, שנייה. את יודעת מה היה קורה אם היו שמים את השכל שלך בתוך ברווז? מה היה קורה? הברווז היה רץ לשוחט. אוי, לא הבנתי. מה הבנתי? מה זאת אומרת? אם היו שמים את השכל שלך בתוך ברווז, הברווז היה נגנב מלהיות עם כל כך הרבה שכל, והיה רץ לשוחט בשביל שיהרוג אותו. לא הבנתי. מה אתה מקשה עליי? אתה יודע שאני מוגבל. את יודעת מה היה קורה אם היו שמים את השכל שלך בתוך ברווז? נראה לי השוחט היה מתאבד. הבנתי, אתה עושה את זה קשה. יש לך שתי דקות על הטלפון. רוצה את הטלפון עכשיו. שתי דקות. למי כדאי להתקשר? שכחתי פשוט. רגע, מישל כפר, הייתי בקיוסק, ולא היה להם מלבורו, מה, שיבאתי לך מלבורו, אין לב, כפרה. יעשן אותה, תיזהר. סבבה, מותה. טוט, טוט. הלו, שלום. ג'ורג'ט, היי, זה צינגי. עושת לבית? יושנת? אז תהיה אותה! כן, אנו יש אדמנים כפרה. מה אתה עושה? קוראת ספר איזה? ספר בישול? וואי, גם אני קראתי אותו. איזה עצוב הפרק שהבורקס דוקר את השטרודל במטבח ככה. וכל הסומסום נופל לו מהגב. עכשיו אני קוראת ספר, כן. קופיקו בלונה פארק. לא, לא, קופיקו לא בלונה פארק, פגרת. יואי, זה סתומה. הספר קופיקו בלונה פארק. לא, לא, הספר לא בלונה פארק. קוראים לספר קופיקו בלונה פארק, פגרת. מה אתה עושה? אני לא מבין. את שורה קניתי מערכת. אני מה זה לא מרוצת ממנה? כן, איווה. כן, איווה. כן, איווה. כן, איווה. רגע, יש לי ממתינה. מה? למה את בוכה? שנייה. הנה, עבר. למה את בוכה, כפרה? חרמן עזב אותך? אוי יוי, אושרת, הוא מכוער יותר ממך, יש לו הפרה, מה לא, הוא שותה נס קפה, הוא מקבל כפייה ברף, מה לא, תודי, סתם אני מתבדחת איתך כפר, רציתי לענות לך את המורל, לא, מה צריך כאילו למצפן, אוי יוי, לא, אני לא בא, לא, למד בב, לא בא, ככה, קוף קוף ה, ככה, אני גם הקרוב עשית היום, רגע, יש לי טלפון, הלו? מי זה? מה אתה מדבר?
סיפרת לך ביטוש? כן, אני חייב לספר לאושרת, זה חדשה מרעישה. אלו, את שומעת אושרת? רגע מרגע בדודלי, רגע התעלל ב... דודלי התעלל ברגע מינית! הם יושבים עכשיו בסדרה חדשה! רגע עם צוצלי! לאמא שלי משבעת לך! בעת לך! למעבר הגבול הדג והבורדרליין, לא חשוב. את שומעת ראש הרגע, עברתי כבר, אלו. כן, אז לא ראיתי לסרט? אני הולכת לסרט גרוזיני. כן, להכין גרוז. כן, קיבל ארבע ריבועים. אלא, אלא, גמרנו, גמרנו. אמא, שקידן לך. רגע, עד שדברתי איתה! ביי, גמרנו להתראות. מה אתה עושה? אתה חושב את זה? תעלה לפי! אני לא אכבה עליך את כל האלף הזה. לכי ותביא את האוטו. אתה יודע, בקפצים זה מות. שאני לא אצטרך להכניס לך את המוט הזה בתוך הגרון, תביא את האוטו. יו, איזה קול מאיים! אני עשיתי לך משהו, מה את צועקת? לא, זה מנגנון התרעה! תביא את האוטו כבר! כמה על הסיגריה, יא אללה! תחיל את הכדורגל הזה, זה מביש אותנו! את רוצה שאני אקח אותך לאושרת? אז חייבי את הפה שלך עכשיו. תיזהר בטעים! תיזהר בניין! תורת חגים! זקנה! תיזהר זקנה! ילד גדל! תיזהר אנשים! מה קרה לך עכשיו? הייתי בטסרפו! מה קרה? הייתי בטסרפו! מה זה? טסרפו! מה אמרת עליי עכשיו שאני... בובו! בובו! מה את אומרת שאני הומו? המנגנון התראה הזה, אני לא יודע מה אני עושה לכם, תשבי פה על ההגה, לא על האמברקס, ישרמוד, על ההגה. עכשיו תקשיבי, אני נכנס לסידור קטן פה בבנק. עכשיו תקדמת. נכנס לבנק לסידור, תהי בשקט, איך שאני חוזר, תתני גז מהר, מהר, מהר. כפרה, שתי דקות אני חוזר. מי אחרון, בבקשה? שתיים, שתיים, שתיים. מי אחרון, אדוני? כולם להעיב לנו אם זה שוב! שקר! שקר! זה שד! שקר! איפה הכספת? מה, זה שד? לא, זה שיעור בריתמיקה, היה מפלטה. שוטר, גנב, שוטר! דיגי, זה אני! שוטר! גנב, שוטר! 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 הנה, זה אני! יאו, מי שקבר לו! מה? אריק היה פה גנב! היא כבר באה! מה אתה חייב במקר של קבי אנדה? בי איך אתה עושה את זה? דינו! יואו, יש לרד אותך מהרחת. דיגה, יאללה! איך, אני לא יודע דינו! איי, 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 אוטו של פרחה! איי, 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 איי! יאללה, כבר לא! יש לי שירה! מוכר לנו. למה אני נוסע ככה? איפה אנחנו? במנהלת הזמן. גם כי זה, אתה טוני. לא, אתה עד אוכל. סיפה, נו, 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 נו. למה עצרנו? זה חופה נמלה. תעברי כפרה שלא ידרסו עותך. תן אנשים. איגבר, גדבר, נו. יש לי זמן לשטויות שלך. עוד פעם מנהלת הזמן. אוי, תזערי חתול! עלית על חתול כפה. יאי, שמעתי את כל הוויו. אז מה הוא הכי וויו? ראיתי את הפרצוף של החתול שנייה לפני. אז מה קרה? אל תבכי, סיסי רברס, נראה מה הסיפור. כל הכבוד, מותק, יאללה, תיגה. זה נגמר על האמבולנס. מה זה האמבולנס הזה? אמבולנס, אמבולנס, לא חשוב, יאללה. מה קרה? לא קרה כלום, לא קרה כלום. אמא שלי קרה משהו. לא קרה כלום, דיקה כבר! רגע, יש מסוף! למה מי יצא עד עכשיו? הנה ימניה. אתה עכשיו למטה, זרוק את הילדה.
מה אתה עושה? דודי, אני באמצע עבודה. לא, לא, אני אהבו שאתה בקר. איך היא מפוח בנוע? לא, בבקשה, מיקר. אופי, אפנס, וואי, סיגי. סיגי. מתנת הנשמה המפכפכת כחדורי אש ממעל הו אלים הו. הן אחותי אלקטרה או הלנה היא פה שוכבת עלינו פה הו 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 הו. הו אלים, אני חייב, הו אלים, מה המצב, מה העניינים? הו אלים, הורידו לי כבלים ואוכל לרפא את הלנה ה ה ה ה. תודה מותיק, תודה כפרה, יופי. הנה הכבלים. מה זה? מה זה? די! סיגי, אני מנסה להחיות אותך, כפרה. למה שמת לי איזה על הפטמה? כי את מתה, לא? לא, מפגר! למה הפטמה שלך איפה שהפופי, כפרה? לא קרה לי כלום, שמתי את החליפה של סופר סיגי! גם כן, נו, יש לי זמן לסופר סיגי שלה. משחקים, משחקים, כל היום רוצים אחרי כל המשטרה, יאללה. רציתי להשתעשר. ניגש, ניגש. חמאל, מה? תזהר, יש פה תאום. איפה? תאום! תאום! עובד מרוקאי. That's the way I'm
הבאים לתחרות האירוויזיון. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the Eurovision Song Contest. Madame et messieurs, j'ai grâce à la chance de vivre la chèvre de la vie de la vie de la vie de la vie. Good joke, good joke. Buenas noches, señores y señorita, y Antonella, Antonella, Celeste y Gabriela. Baos la aule, stotz mein tuches, yo, yo, oh, babeluba, yo, stotz mein tuches. ונעבור אל השירים עצמם, גבירותיי ורבותיי. אם כן, גבירותיי ורבותיי, שיר מספר אחד. אנחנו נזמין כאן מדינה שמופיעה וזכתה גם הרבה מאוד פעמים באירוויזיון. מדינה מתוקה, ארץ הגבינות והיין, רומנטיקה, ארמונות ורסאי. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין את צרפת. שיר מספר אחד, ז'אן פייר ממה. Je n'ai jamais été aussi heureux que ce matin-là. Nous marchons sur une plage, un peu comme celle-ci. Pagashti Bakura. Oui. Oui. Yaita Muzara Bakura. Gam Lokol Kachyafa. Mechoeret Bevidatma. Mifletet. היא הייתה זוועה, כשרציתי ללכת, היא אמרה לי ז'אק, אמרתי לה מה? היא אמרה לי אני גבר, אני לא בחורה, אמרתי לה לא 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 לא. איזה שרמוטה. תודה רבה לשיר מספר אחד כאן באירוויזיון, צופים בנו כמיליארד צופים, ואנחנו נזמין את מדינה מספר שתיים. גבירותיי ורבותיי, המדינה הפעם היא פלסטין. היא משתתפת לפעם ראשונה באירוויזיון. אני רוצה הרבה מחיאות כפיים, ואנחנו נזמין לכאן את פטמה קוליפורמי זעתר, שתשיר את השיר געגועים. בבקשה, שיר מספר שתיים. שגם לכם עכשיו משענר בלי הכפר. שוכר, שלום, שלום. תודה רבה לשיר מספר 2, ואנחנו עוברים לשיר מספר 3. מדינה מוכרת היטב בתחרויות האירוויזיון, טורקיה, ששלחה אלינו את ילדת הפלא מוצ'דה. קבלו אותה במחיאות כפיים סוערות. בתה ילד על המדרכה, יש בתי מלון ובתי הערכה. ישראלים באים ומבקרים, ותמיד מעלים עם דברים. היו הייתה מאפרה, הופ הופ, הסתובבתי ונרמה! תודה רבה למוצ'דה המתוקה, ואנחנו עוברים לשיר מספר 4. מדינה שמופיעה גם היא פעם ראשונה בתחרות האירוויזיון, מהמזרח הרחוק, קוריאה. מה פתאום קוריאה? זה עכשיו גרוזיה, מה קרה לך? אמרתי קוריאה. מה פתאום קוריאה? תסתכל ברשימות שלך, בן זון עם זונות קטן, מה קרה לך? אדוני, תעוף מהבמה. תעוף אתה מבמה, חתיכת בצל רגוע. איפה היו פה שתיים מנחים מקודם? מי אתה צועק לך שם מתוך קופסה שם? אמר לי פה שאני צריך לשיר, אל תהיה איתו. מה המנחה אמר? תכף אני אנחה אותך לאבא שלך, אתן לך מכות, תעלה בבית, שאין לדע שבץ יגרעו לי, תהיה! הלוואי שתמות. כמו שהבטחנו, קוריאה, בבקשה.
אנחנו עוברים לשיר מספר 5, שוב מדינה חדשה באירוויזיון, גרוזיה. מאי שם מגיע אלינו כוכב הרוק העולה, קיקו בויטישווילי, עם שיר מספר 5 מגרוזיה. קבלו אותו במחיאות כפיים שערות. תוריד את השיר הזה, תוריד. אני עושה עכשיו שיר חדש. קדימה, בן זונים, תעשה את זה, תעשה. רגע, מישקה, תחכה לי שנייה אחד, אני כבר מסדר פה הכל. ערב טוב לכולם. קיקו, רגע, אתה יודע איזה דג לא זין? אתה יודע איזה דג זין יש? לא גוס. מה, אני מעודד אותך לפני השיר, בבקשה. כל כבוד. בבקשה, תשיר. אחר, אני מחכה עוד שבוע, בבקשה. ערב טוב. אני הולך לשיר לכם שיר קטן עכשיו. וזה הולך ככה. זה שלושה שבועות שלא עצמתי עין. את העין השנייה לעומת זאת אי אפשר לפתוח בגלל דלקת. אמא שלי, זאת שצעקה עליי מקודם, יש לי עליה סיפור קטן. היא נסעה להוליווד לשחק אותה בגדול. היא קיבלה תפקיד בסרט, תפקיד של שיח מערבונים. אני מקווה שהאינדיאנים יעלו עליה עם הסוסים. כמו כן היא קיבלה תפקיד של סתימה בביוב בתוכנית סיטקום מקומית. אמא שלי לא לובשת תחתונים, את זה אפשר לראות לפי הקסקסים על הנעליים. קשה להיות גרוזיני. כן. פתאום קם מישקה בבוקר, הוא מחליט שהוא מטומטם, הוא מתחיל ללכת לרופא שיניים. כן, אח שלי המטומטם זה שאתם שומעים אותו ברקע. החליט ללכת לרופא שיניים, ללכת. אמר לו הרופא, קדימה מישקה, שכב על המיטה, פתח את הפה. מישקה שכב ופתח את הפה, הרופא הסתכל ואמר לו, מה אתה רוצה? בפנים הכל זהב, ממש כל שיניים שלך זהב, מה העניינים? הסתכל עליו מישקה ואמר, תשים לי אזעקה בין זונים וזונות לפני אני מביא לך נגיחה בראש. קשה להיות גרוזיני. דורסל, אחלה בתארים. תודה רבה. ולהפתעה הגדולה, השיר שחותם השנה את התחרות מגיע ממדינה שחולותיה לוכחים את מי הים התיכון, מדינה בחיתוליה שבימים אלה מכוננת יחסי שלום עם ישראל, הלא היא בת ים. במחיאות כפיים סוערות אנו גאים להזמין את הנציגים של מדינת בת ים. Two, four, three.
תודה רבה לכל המשתתפים, לביצועים הנפלאים, ובזמן ספירת הנקודות בואו נזכר ביחד בשיר האהוב והמופלא שהביא לישראל את התהילה בפעם הראשונה בעולם. גבירותיי ורבותיי, אנו גאים להציג את יזהר כהן ולהקתו בשיר אבני בי. השיר המשיך הזמר יזהר כהן בקריירת השירה המגוונת והצטרף ללהקה ושמה להקת הממהרים. נו מהר! קדימה חמוד, אנחנו נעשה את זה דברים, אוקיי? אין לי הרבה זמן. תודה, תודה, יאללה, בוא, בוא, בוא. לאחר שנטש את להקת הממהרים, הצטרף ללהקת המאחרים. אמרתי לך לצאת קודם, נו! נתן תעפו, אבל תמיד אתה לא סיפור! ואחר כך, ללהקת הסנילים. חי, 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 כן אני עוד חי, לא, לא! ואחר כך ללהקת השב"כ. ואחר כך ללהקת הנוגעים בדבר. ואחר כך ללהקת הפרסים. וללהקת מאבדי העדשות. ללהקת סלקום. אל התוכנית שלנו, איזה באסה להיות. איזה באסה להיות. איזה באסה להיות. איזה באסה להיות. טוב קורה. איזה באסה להיות. מסטיק. איזה
פס על להיות שניצל? פטיש! איזה פס על להיות שווארמה? שווארמה בחנות של גרוזיני. שווארמה בחנות של זאב רווח. איזה חום! אמא, אמא! אמא, אמא! זה בסדר! שכחנו את זה. איזה פס על להיות כביש? מהיר! בבת ים! Very many! איזה פס על להיות עוף? דורס! שכחתי סרט אחד. נו? בילי באוויר. ומיקרופון ברצפה. איזה בס על להיות קפה? שחור. שיטנן, גמי פס. אוקיי, אוקיי, אוקיי. איזה בס על להיות כבשה? שחורה. איזה בס על להיות יין? יבש. אתה בא לסרט? נה, זהו. איזה בס על להיות גוש של פסולת במעי הגס בזמן העצירות? ואני נשאר. לא, אני לא בנוי לזה, אדוני. אני אמור להיות שלשול, בבקשה. אלו. לא. תעזרו לי אחרון. זה לא ייתכן. של אנגלי. I'm not going to go there. I'd rather stay here all day. What's a pity? של אף. לא יוצא. של חנון. אוי, המרחק רב. של הומו. זאב רווח, חום, אתה ריח הזה. מה אתה עושה? איזה בעס על להיות שוד? קח את הכסף. מזוין. אה, בצונה. איזה בעס על להיות מוכתר? איזה בעס על להיות? בליהו? איזה בעס על להיות עיניים של שמית עבורי? איזה בעס על להיות עיניים? של משה דיין. איזה בעס על להיות עיניים? של ענת עצמון! איזה בעס על להיות בשיר של צביקה פיק?